נדבר עכשיו על משטחי עבודה שאנחנו משתמשים בהם בסטודיו. למעשה, שולחנות עבודה שאנחנו מניחים עליהם את האובייקט לצורך צילום. השולחן בעיקרון יכול להיות כל דבר מאולתר שאתם יכולים לארגן, כמו שולחן נמוך שתשימו עליו איזשהו לוח, זה יכול להיות איזה שני חמורים שאתם קונים בחנות לחומרי בניין ומניחים עליה לוח עבודה. אנחנו כאן עובדים עם ציוד מקצועי, יש לנו שולחן מקצועי שתכף נרכיב אותו, ואולי זאת ההזדמנות לציין שאנחנו עורכים היום בסטודיו של הצלם המקצועי כפיר זיו, ומי שיעזור לי להרכיב את השולחן זה העוזר שלו, דניאל. Let's do it. נלך לשם. אנחנו הנחנו את המשטח על גבי השולחן, דניאל תופס צד אחד, ועכשיו את הצד השני. עכשיו אנחנו נתפוס למעלה. רגע, תן לי ליישר. אוקיי. אוקיי, יש לנו בעצם כאן שולחן, עליו יש משטח עם קשת, וזה מה שאנחנו בעצם רוצים לקבל. אם שמתם לב, הפרספקס הזה ששמנו, בחרנו לשים אותו עם הצד הלא מבריק שלו, עדיף כאשר אנחנו לא רוצים סינבורים והחזרות, זה המצב שבו אנחנו נצלם את האובייקט שלנו לצורך הדגמה של סוגי התאורה שעומדים לרשותנו.